שלום חברים, יוסי וינבייטר מווינבייטר, מסחר חכם בשוק ההון. והפעם אני מתכוון ללמד אתכם שיעור סופר חשוב. וכשאני אומר שיעור סופר חשוב, זה אני מקווה שתפתחו את האוזניים, כי מה שאתם הולכים לראות עכשיו בסרטון הזה זה אולי הדבר החשוב ביותר שתלמדו במסחר. ואני לא מתכוון לזלזל. כולנו מכירים שיטות שונות, אנחנו מכירים מודלים שונים, קראנו ספרים שונים, הלכנו לקורסים שונים. חלקנו סוחרי סווינג, חלקנו סוחרי פריצות, חלק סוחרים לפי מודלים של פיבונאצ'י, חלק סוחרים לפי איזה אינדיקטור מסוים בתוספת פיבונאצ'י עם היפוך של נרות מגמה. אין סוף דברים, כל אחד והמודל שלו. מה שאני הולך להראות לכם בשיעור הזה, זה קשור לניהול עסקה, קשור לצד המנטלי של הבן אדם. יותר נכון, איך להוציא החוצה את הצד המנטלי ולתת לשלווה לפעול כמה שיותר. את הסרטון הקרוב אני הולך לחלק לשתי חלקים, וכמו שאתם רואים לפי הציור על המסך, אני הולך להתעסק בקביעת גודל עסקה, שזה אחד הדברים אם לא החשוב ביותר במסחר, ובדבר השני אני הולך לעסוק בניהול העסקה. זה שתי הדברים שאני הולך לעסוק בסרטון האלה, ושוב אני מקווה שאתם מאוד דרוכים, מאוד קשובים. אם לא, לכו תשתו כוס קפה ותחזרו אליי, אוקיי? אז דבר ראשון, בואו נתחיל עם קביעת גודל העסקה. גודל העסקה זה כמה מניות אנחנו ניקח לעסקה. הרי אנחנו לא פועלים לפי המצב רוח שלנו, אנחנו אוהבים את חברת טבע, ניכנס ב1000 מניות, אנחנו אוהבים את חברת מייקרוסופט, ניכנס ב500 מניות, אנחנו מרגישים חולשה בבטן, אז ניכנס ב200 מניות. צריך להיות גישה מתמטית, אנחנו לא יכולים להחליט כמה אנחנו מסכנים. הרי שתי הדברים היחידים שבשליטתו של סוחר הם מה לבצע ובאיזה כמות. אני ארשום את זה. שני הדברים היחידים שבשליטת סוחר: אחד, מה לבצע, קנייה או מחירה, קנייה או מחירה ומתי. 2, כמות העסקה. עכשיו, קביעת גודל העסקה בגדול מתחלק בין שתי סוגים שונים של אנשים. יש אחוז מסוים שינהלו את העסקה, יקבעו את הגודל של העסקה לפי אחוז מהתיק. לדוגמה, אם יש לנו 10,000 דולרים בתיק ואנחנו קובעים לסכן 1%, אנחנו נסכן $100. תיק שווה 10,000 דולר. סיכון בעסקה שווה 1%. מכאן נובע R, שזה סיכון, שווה $100. בואו נדגיש את זה. שנייה. $100. אחרי שקבענו כמה אנחנו נסכן בעסקה, שוב, בשיטה אחת אנחנו פועלים לפי אחוז מסוים מהתיק שלנו. שיטה אחרת יכולה להיות קביעת סיכון קבוע. אנחנו יכולים לסכן $100, $200, על דעתנו בכל עסקה בדיוק את אותו סיכון. אנחנו לא נסכן כל פעם משהו אחר, אנחנו נשמור על רמת סיכון אחידה. עכשיו, אחרי שקבענו כמה אנחנו מסכנים, יש אנשים שיכולים לפעול בצורה לא נכונה. מה הכוונה? הם אומרים, אוקיי, אנחנו מוכנים לסכן $100,
ואנחנו קנינו 1,000 מניות, זאת אומרת שאנחנו נסכן 10 סנט למניה. הם מהכניסה יורדים למטה 10 סנט ושם הם מציבים את הסטופ. גישה הזאת כל כך גרועה, כל כך לא נכונה, זה נקרא לכפות את דעתך על השוק. מה שאני מתכוון להראות לכם פה זה גישה הפוכה, זה מהסטופ והכניסה להגיע לכמות המניות, והנוסחה שאני הולך להציג לכם היא נוסחה סופר פשוטה. בואו נצייר דוגמה. שנייה. אנחנו כרגע בעסקת לונג. אנחנו נכנסים פה. נכנסים במחיר 38. כאן זה יהיה מחיר 38. אנחנו נציב את הסטופ שלנו מתחת לשפל האחרון. במקרה הזה בוא נגיד שזה 37.5. 37.5. בבקשה. עכשיו אנחנו רוצים לדעת כמה מניות נכניס לעסקה. אז החישוב שאנחנו עושים הוא מאוד פשוט. Q, שזה כמות המניות, שווה את הסיכון שלנו. רגע. לחלק, אנשים פיקחים כבר יכולים לנחש, אבל זה את הכניסה פחות מחיר הסטופ. כניסה, נקרא לזה entry ב-E, פחות מחיר הסטופ. ובואו נכניס את זה לנוסחה שלנו. שווה 200, לא, אנחנו רוצים לסכן 100, לחלק, לפתוח סוגריים, כניסה 38, פחות 37.50, שזה יוצא חצי, 100 חלקי חצי נותן לנו 200. ולכן, כמות המניות שאנחנו נסכן בעסקה הספציפית הזאת, הינו 200 מניות. עוד דבר שאני רוצה להדגיש, שכבר אמרתי אותו קודם, הסטופ נקבע על ידי השוק. את הסטופ אנחנו נקבע מתחת לשפל. אנחנו לא נגיד, שוב, כמו שאמרנו, אני נכנסתי ב-38, אני רוצה לסכן $100, אז אני אשים את הסטופ פה באמצע, אבל אני אכנס עם 400 מניות. זה לא, הסטופ חייב להיות במקום שהשוק קבע אותו, והסטופ צריך להיות מתחת לשפל. אז אני מקווה שקביעת גודל עסקה ברור לכם, ואתם מבינים את החשיבות של זה. דבר נוסף שאני רוצה להראות לכם, זה טבלת אקסל. בסופו של דבר, אם אתם תגיעו לקביעה שכל פעם ה-R שלכם קבוע, ואתם חשיבה הסתברותית, אתם מבצעים מספר רב של עסקאות, בסופו של דבר יהיה לכם טבלה כמו זאתי, אתם תמלאו פרטי עסקאות, כל זה יהיה עסקאות, בסופו של דבר יהיה את הרווח או את ההפסד בעסקה, שההפסד המקסימלי יכול להיות -R1 והרווח יכול להיות אינסופי. בסופו של דבר, בסוף אותה תקופה, אתם תגיעו לסך הכל רווחים, נגיד הגעתם ל-20, 20R, אתם מסכנים ב-R $100, עשיתם $2,000, זה נקרא להרוויח בצורה עקבית משיטה שהיא רנדומלית, אוקיי? עכשיו אני אעבור לחלק השני, חלק של ניהול העסקה, שהוא גם סופר חשוב. רק שנייה.
בבקשה. את ניהול העסקה אנחנו עושים במטרה, אחד המשפטים החשובים ביותר, אם יש כלל שהוא הכי חשוב למסחר, זה לחתוך הפסדים מהר ולתת לרווחים לרוץ. לחתוך הפסדים מהר ולתת לרווחים לרוץ. חשיבה של מקסום. יכלתי להסביר לכם פה שעות על כמה סבלנות זה דבר חשוב, על הסיבות שכאשר אתה מרוויח אתה צריך להחזיק את עצמך ולתת לרווחים לרוץ, למרות שכל נימי הגוף שלך אומרים תמכור, תממש. וזה מאוד קשה, אבל אני מאוד מקווה שסוחרים עם הזמן יהיה להם את החשיבה הזאת. עכשיו נחזור לנהל את העסקה. ניהול העסקה מתבצע ב4 שלבים. ניהול העסקה מתבצע ב4 שלבים. שלב ראשון, קביעת הפסד מקסימלי, שפה קבענו לפי גודל העסקה שההפסד המקסימלי שאנחנו ניקח בעסקה הזאתי זה $100. אנחנו ניקח 200 מניות לפי כניסה בשער הזה וסטופ בשער הזה. דבר 2 שאנחנו נרצה לעשות אחרי קביעת הפסד מינימלי זה יציאה מסיכון. עכשיו, יציאה מסיכון, הרבה אנשים יכולים לפעול בצורה שונה. אני מציע את הצורה שלי ולפי דעתי היא הנכונה. אנשים יכולים להתווכח, זה הדעה שלי. אנחנו נכנסנו ב-38 עם סטופ ב-37.5 כאשר אנחנו מסכנים 100 מניות. אנחנו מסכנים $100 ונכנסנו ב-100 מניות. נגיד המחיר עלה, המשיך לעלות והגיע ל-38.5. 38.5 שזה בדיוק יחס של 1:1. סיכנו $0.50 למניה והגענו $0.50 למניה. כאשר אנחנו מגיעים לשער הזה, אנחנו נכנסים למוד של יציאה מסיכון. אנחנו לא אוטומטית יוצאים מסיכון, אנחנו נכנסים למוד של יציאה מסיכון. מה הכוונה? אם כרגע אנחנו נמצאים מול העסקה ואנחנו רואים רק קונים מצטרפים, כרגע יש זרם של קונים שלא מפסיק, המניה בהתפרצות. למה שאנחנו נמכור כאשר אנחנו רואים רק קונים? כאשר אנחנו נראה את המוכר הראשון, אנחנו נרצה למכור. אבל בוא נניח שאנחנו פה ראינו את המוכר הראשון, ואנחנו עוברים משלב 1 לשלב 2 שזה יציאה מסיכון. נכנסנו עם 200 מניות, המניה עלתה $0.50. כאן אנחנו מממשים לפחות 50%. לפחות 50% מכמות המניות שיש לנו. הכוונה, אם נכנסנו ב-200 מניות, אנחנו פה נמכור, נממש לפחות 100 מניות. בואו נחשב רווח לעומת סיכון. 100 מניות מימשנו ב-50 סנט, הרווחנו $50. עוד 100 מניות פתוחות, כאשר הסיכון המקסימלי זה חצי סנט, אנחנו יכולים להפסיד על ה-100 מניות $50.
הרווחנו $50, אנחנו יכולים להפסיד $50, אנחנו כרגע במצב שיצאנו מסיכון. לא משנה מה יקרה, גם אם העסקה תגיע לנו חס ושלום לסטופ, אנחנו לא נפסיד כסף. הרווחנו $50, אנחנו בסיכון נוסף של $50, אנחנו באפס. הסיבה שאני אומר לפחות 50% זה בשביל לצאת מסיכון. כמובן שבן אדם יכול להגיד אני רוצה לצאת כאן ב-70%, אני רוצה לצאת ב-60%, והוא רוצה כבר לקבוע רווח. אני מלמד את השיטה הכי אגרסיבית כביכול של לממש 50%. בן אדם יכול לבחור לעצמו לעשות לפי הכללים, לפי השיטה שלו בצורה עקבית, כמות אחרת לממש. שלישי, השלב השלישי בניהול העסקה שלנו, קביעת רווח או קיבוע רווח. קביעת רווח, קיבוע רווח. אם מימשנו יותר מ-70%, יותר מ-50%, אנחנו כבר ברווח. לא משנה מה יקרה בעסקה, אנחנו ברווח. אבל יכול להיות שהעסקה ממשיכה לעלות. מימשנו רק 50% והעסקה ממשיכה לעלות. בינתיים אנחנו בעסקה, הכל טוב ויפה, אנחנו לא חושבים על לצאת. ממשיכה לעלות, טוב ויפה. פתאום מתחיל לתקן, המחיר יורד. פה, במצב הזה, אנחנו צריכים לפעול לקיבוע רווח. פה אנחנו נממש לדוגמה עוד 25%, עוד 20%, כל אחד זה תלוי במה שהוא רוצה. אז בוא נגיד שמימשנו פה, זה יהיה שער של 40, מימשנו 25%, מימוש 25%, או חצי מהחצי, מימשנו 50 מניות. נכנסנו עם 200 מניות. פה מימשנו 100 מניות. פה מימשנו עוד 50 מניות. כרגע מימשנו 150 מניות במחירים שונים, ויש לנו 50 מניות בפנים. נעשה לנו חישוב קל. 100 מניות הרווחנו 50 סנט. עוד 50 מניות הרווחנו 150 סנט. כרגע אנחנו נמצאים ב-50 מניות עם אפשרות להפסיד 50 סנט. 50 סנט. זה אומר שאם פה הרווחנו $50 וכאן הרווחנו $75 ופה אנחנו בסיכון של $25, צריך לתקן את זה. במקרה הכי גרוע, אנחנו בעסקה הזאת כבר ברווח של $100, גם אם חס ושלום, העסקה תגיע בחזרה לסטופ שלנו, הרווחנו בעסקה הזאת $100, אנחנו כבר ברווח של R. סיכנו $100 ואנחנו כבר ברווח של $100. אבל אני רוצה שהשלב האחרון, השלב הכי חשוב, שכל סוחר יכניס אותו לנשמה שלו, זה שלב המקסום. הכוונה שאת השלב האחרון אנחנו רוצים לזרום עם המגמה, כמו שלמדנו. אנחנו רוצים, יכול להיות המחיר יורד, ממשיך לעלות, יוצר
מגמה עולה, שפלים עולים, שיאים עולים. מה שאנחנו עושים פשוט, לוקחים את הסטופ ומקדמים אותו. פשוט מקדמים את הסטופ לכאן, לשפל האחרון. ואנחנו נמשיך לבצע את הפעולה הזאת כל עוד נוצרים שפלים חדשים. מדוע אנחנו עושים את זה? בואו נמחק את הציור. רק שנייה. זה תנועת מחירים. קנינו פה. קנינו פה. אנחנו רוצים לצאת מהעסקה פה. אנחנו בחיים לא יכולים לדעת שהעסקה הפסיקה כל עוד היא עולה. אנחנו יכולים לדעת רק שהיא התחילה לרדת. אז אם התנועת מחירים הזאת היא מגמה. פעם ראשונה בשביל לזהות שאנחנו פה, שהשפל הזה נשבר. רק בשלב הזה אנחנו נרצה לסגור את העסקה. מניסיון של הרבה זמן אני מבטיח לכם שאם תממשו את הכל והעסקה תמשיך לכיוון שלכם, אתם תיכנסו על עצמכם הרבה יותר מאשר אם הייתם בעסקה. תמיד, אבל תמיד תעשו לעצמכם כלל, חלק מתוך העסקה תיתנו לו לרוץ. אתם לא יכולים לדעת אם עליתם על מגמה ואיפה היא הולכת להיעצר. אפילו אתם מקווים שתהיה בועה, אבל אתם תרוויחו מזה. אתם נמצאים כבר בעסקה, כבר יש לכם עץ, הוא מניב פירות, יצאתם מסיכון, אפילו כבר יש לכם רווח בכיס, את החלק האחרון פשוט תשבו ותנו לו לרוץ. כי כמו שאמרנו, הכלל הכי חשוב, לחתוך הפסדים מהר ולתת לרווחים לרוץ. אז אני מקווה שהסרטון הזה היה שימושי, שלמדתם משהו. לפי דעתי, וכמו שאמרתי בהתחלה, הדבר הזה הוא לפי דעתי הדבר החשוב ביותר. מה שלמדתם כרגע על קביעת גודל עסקה וניהול סיכונים, אפשר לקחת אותו לכל מודל, לכל צורת פעולה שלכם. איך לנהל את העסקה, איך לקבוע את גודל העסקה, זה שונה ממתי להיכנס ומתי לצאת. אתם במשך כל הלימודים, כל הספרים, כל הקורסים, כל הדברים שבדקתם, לימדו אתכם מתי להיכנס ומתי לצאת. אני מוסיף לכם שתבינו שחשוב מאוד זה כמה מניות ואיך לנהל את העסקה. אז עד כאן יוסי וינבייטר מווינבייטר, מסחר חכם בשוק ההון. אני מקווה שנהניתם וניפגש בשיעור הבא.